אוקיי, מה הולך חברים? אני פה עכשיו אראה לכם את העדכון החדש. כבר אנחנו רואים שהעדכון אתם כבר מבינים לפי הצבע. אם לא הבנתם אז מתחילים what the fuck. הכל פה כאילו זה לגה, כאילו לגי. או, שנייה. אוקיי, אין את זה. אפשר לתפפס על זה. כן. לי מסתירים עדיין את כל ה... או, יש פה כזה, שזה לא היה. או. שלוש נרות. וכזה. או, מה זה היה? מה? יש פה טרמפ. מונעים באמת אפשר לקפוץ. יו. איך אפשר לעשות פה זה? לא, זה לא עובד. וואו, אוקיי. יש עוד אחד, נכון? הנה שם. וואו, יש גם את זה. נראה את זה. רגע. הבנתי, זה אותו דבר. אוקיי. עכשיו בוא נלך לסטור. לסיטי. וואו, יש פה. או. אוקיי. אני לא אומר כלום, אבל... בואו נבדוק את כל האייטמים. אין אייטם בחינם. או, זה נראה יפה. מה זה? הבנתי. יו, כאלה ספורט. מה זה? זה הרבה. יו. עובד. הנה, וואו, יש שלוש בחינם, מה זה? זה הוא, זה היא וזה היא. לא הבנתי. טוב, רגע. בוא נעשה גם את זה. וזהו, נכון? אוי. מספיק. טוב. אני אוריד קצת מזה. רק את זה. אתה הרבה חייב. גם חייב. חייב. בקיצור. טוב. בסדר, אני עוד מעט אעשה את זה. תסתכלו איך זה נראה. יש לי רק 800 שייני רוקס. אוקיי, עובד. אוקיי. פרט ראשון. לא יודע. דגל. וואו. לא יודע, זה כאילו מגניב. סבבה. אבל הסגלים שלו לא כזה אהבתי. יו, יש פה גלימה. מגניב. אבל לא רואים את זה, אז כאילו, אבל כאילו רואים אותך עם זה. לא יודע, זה כאילו, זה סבבה, זה לא טוב. רציתי זה גם יפה. אוקיי, את זה כבר אתם יודעים. לקחת גיא. יו, זה זם. אהבתי גם. לא, איזה נשמור. אוקיי, דובי, אני מת, יו. רגע. אני מת.
או, אחד המגניבים. אני אהבתי מאוד את הדובי הזה. את זה פחות אהבתי, אבל זה גם יפה. אז וואו. וואו, זה יפה. יואו. אחי. זה יפה, זה יפה. יש לנו... לא יודע. זה סבבה, זה סבבה. אוקיי. או, יש גם את זה. גם נבדוק. רגע. או, את זה, את זה, את זה. וזהו. וגם את אלה. יש שם משהו ראיתי. יואו. אוקיי, אפשר? לא. מגניב. יש מפה חדשה. נבדוק את זה כמובן. לא, אין מפה חדשה, אנחנו גם. נחמד. גם נחמד. גם נחמד. או לא. יו. וואו, אחי זה מה. אוקיי. וואי, זה ממש מגניב. אוקיי. וואו. יואו, אתם לא מבינים, אם אתם ב-VR, אז אתם רואים כאילו בבות. קוראים. וואו, זה אחד המגניבים. בוא נראה את זה. את זה לא כזה רואים בלקור. לא יודע, פחות אהב. וזהו בעיקרון נראה לי. כן. עכשיו בואו נבדוק לקחת. אני גם אבדוק שם למרות שאין סיכוי בחיים, אבל אני חדש בגורד טאג, אז זה נשארת. אוקיי, פה נשאר, לא השתנה כלום. אוקיי. שם רוצה לראות אם זה השתנה או לא. מה זה? למה אין פה את השלטים? מה זה? לא. זה השתנה. וזה לא השתנה. מה זה? לא, זה לא. אתם יכולים קצת להחליש? אבל איזה גרוע אני באמת. זה הפעם עם הבודדות וזך. טוב, רגע. אני קונה את 3 האייטמים האלה. כי זה בחינם אז גם נבוא. אוקיי. לא השתמשתי בזה, נכון? לא, כן. וואו, יש לי כבר. כן, אני אוהבת. אוקיי. יואו, אני אהבתי את הדובי הזה. וואו. אני רוצה לקנות אותו. וואו. אני מקווה שהם ישארו את זה הרבה זמן. יאללה, בוא נבדוק אם יש מפה חדשה. למרות שאין סיכוי נראה לי.
בוא נראה. לא, אין נראה לי. רגע. כן, אין. כן, אין מפה חדשה. לא. אבל מה זה הוסיפו דברים כאלה? מה? היה את זה? מה זה שם? לא היה את זה נראה לי. אוקיי. עכשיו מה? אני אבדוק את זה למעלה. למרות שאין סיכוי. וואו. לא. לא יודע, חייב להגיד זה נראה די יפה. אוקיי, מה זה הקפיצה הגבוהה הזו? רגע, מה זה פה? לא יודע. וואו. זהו. זה הסרטון. אם פספסתי משהו, אז תכתבו בתגובות. אני רגע רוצה לראות בקניון השתנה משהו. כן, השתנה גם. הבנתי, יש פשוט את כל האלה בכל המפה. אין כבר את כאילו, עכשיו רק נראה ככה. איזה גרמני. מה זה שם? טוב, בקיצור, הבנתי. שסבור כל החיים המייסטה. כאילו לא סתם. הלוואי שם. יש שם, רגע, היה שם 2 או רק 1? נראה לי היה שם 1. וואו. יש גם בזה, נו. שכחתי איך קוראים לזה. טוב. זה כל העדכון, לדעתי העדכון. בסדר. כאילו הוא טוב מאוד. אבל אתם יודעים באיזה סגנון זה. אוי. אתם יודעים באיזה סגנון זה, כן? כבר הבנתי מכל הצבעים. וואי, למה זה לא עבד? טוב. טוב, איזה גרוע אני? לא יודע למה תמיד כשאני מקליט סרטון אני גרוע רצח. אבל מה זה היה? טוב, אבל זה הכל. וואו. ביי חבר'ה. שימו סאב. מה? טוב. סליחה שאני חונק אתכם, אבל לא יודע, כאילו מרגיש שעדיין פספסתי איזה חלק. בואו נראה. טוב, בואו ניכנס רגע לשרת ישראלי. נראה לי יש שם מלא. 100%. מה זה שואל? מה? עכשיו כתוב שם גם פול. את לא איתנו, אבל לא חברה, רגע. אבל לא זה בסיטי 100%. הם בודקים העתקים בטח. חבר'ה,
חלות, אבל אני כל כך לקנות את החרות האלה. חבר'ה, תגידו שלום, כי אתם בסרטון ליוטיוב. הלו, אני פשוט נורא שמחה שהוציאו עדכון, ואני אשתה נמצאת בעדכון כזה יפה. זה על מה נברח. ביי ביי. פולה. אני בא. היא עושה נאום. אז ככה. אני מכריז בזאת. אוקיי, אז ככה. מאיפה הצגת את זה? רגע, יש את זה או שאין זה? אני יודעת, עונה מבאסת. רגע. מה העונה? מי זה דבר לך? לא נורמלי. לא, אין את זה. בדקתי כבר קודם. טוב, חבר'ה, שימו סאב ולייק ותרשמו בחוץ. יש לי גם נאום. הנה אתה. וואי, קיבלת ג'וק. אחי, למה הם לא רואים? אבל מצאתי לא. זה כמה לשאתי לעצמי חדות. היי, איפה אתה? מה, למה אף אחד לא רוצה? אני גם משחק רק חודש במשחק. בסרטון ראשון של בדיקת האייטמים, סרטון קודם לא עשיתי, לא שהיה את כל את האש. טוב, בקיצור, גם אם אתם רוצים... למה אני? ביי. תראה את הבאוזו, לא. He needs some milk. Vlad needs some milk. Oh no. מה זה היה? אתה לא אוהב אומרים כבר. אוקיי, אז ביי חבר'ה, נתראה בסרטון הבא. אם אתם רוצים לייבים תרשמו פה, אז סליחה שאני חונק אתכם, אבל זה העדכון, נראה לי כבר בפורסט. איפה כולם? למה לא בפורסט? אל תגיד שאתה נכון, לא, יש יום איתך. תגיד ששכחתי. חבר'ה, אל תצאו מהסרטון עדיין. יש עדיין, נכון. אמרו שמשהו משתנה בבית, אבל אני לא הבנתי מה משתנה. הנה, גם זה השתנה. רגע, סגול. מה זה? רגע, יש לי רון, בוא. זהו, לפחות כיפה, כולם לברוח. אוקיי. לא, שיט, איזה חוץ. וואו! מה יש שם? בוא. 5 דקות. מה? אני בא לשם, אני לא רוצה אף אחד. לא! נו, איזה גרוע אני. נו, עף לי השלט, וואי. ראיתי אותך, יאללה, דקה. אני בסרטון זה. של בדיקת האייטמים. של העדכון החדש. יו. לא דבר זה. לא, יש. למה אני... בוא'נה, תינוק.
אתה חתיכת אלון מסלם. לא, אחי. מה זה זה? אני לא יודע מה, אני מרמה. אני מרמה. לא. חכה לי אבל. איפה אתה? בוא. יואו, הבנתי. לא, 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 לא. יואו, אחי. אחי, זה חרם מגניבים. לא, לא. לא, לא, לא. מה? למה זה כאילו? אוקיי, רגע. וואו, חייבים לצלח את זה. אחי, לא, אבל אני הולך לדרך לעשות את זה ככה. מה? אבל איך זה כאילו? מה אכפת לי מהפריידים? הנה, אמרו לי מה ימים לעשות ככה. עושה, ומה זה? זה אפילו לא מפיץ. מה זה את זה? מה? יש פה... לא, היה פה תמיד... לא, לא, לא. אתה רואה? יו, זבוב! כן? את רואה את זה? טוב, חבר'ה. תקן את זה, אחי, עומרי, זה אתה, ברקון. דפק, למה השקיעו בשבילך אפדייט? למה? מישהו קורא לי? לא, מה, יש משהו חדש בביט? באמת, רק אני אישי ודי כאילו אני לא... תראי, סתם עליתי לפה. לא, אתה קונה את זה? לא קונה את זה, זה חינם, זה היא, זה הוא. זה כאילו אני, זה בן, זה זכר, אז מה... לא, וואט, סיגנט? אני לא אתפות את הספרים, אז לא אותי. שתוק. אל תקנה את זה. חוץ מזה, זה לא. מה חדש? איזה גרון. רגע, לא נביא אומן ממש. נכון. למה שאני אספר? סתם. בגלל שאני פסול כל שרירים. אני ממש גרוע היום. ילדה, בוא רגע, ילדה. מה אחי, שומעים את זה מפה? טוב. בקיצור הבנתם את העדכון, נכון? זה כל הדברים החדשים שיש בעדכון. לדעתי עדכון טוב מאוד. העדכון הזה גרוע. אחי, אני מוריד. לא יודע, הוא כאילו סבבה העדכון הזה. בוא תסתובב את העדכון הזה. טוב די, זה לא... גיי, אחי, אתה גיי. רגע, בדקתי את הרובה? גיי. לא בדקתי את הרובה. אוי, הכוס שלה, אני מש... אחי, אני יכול להגיד לך משהו? גיי, אתה גיי. כן? חבר'ה, אתם רוצים לשמוע את השיר החדש שלי? זה סקיבידי טוילט. סקיבידי דום, יש. מה אני רואה? סקיבידי דום. כולם. איזה עבדית מחובה? כן, לאמא שלך. תמצוץ לי. תקשיבו. אז הפלשבק... נסי. איפה דודי? לא, עוד שבועיים מעכשיו. שישי הבא, לא שישי הזה, שישי הבא. אני רוצה את דובי. זה יותר נכון. כן, אחי. אחי, להגיד לכם מה הכי טוב בעדכון הזה? זהו, זה מה שהכי טוב בעדכון הזה. יש לי פה, אני מקבל רמה קבל. רגע, בואו. בובו. אני בת.
בואו, זה כזה כיף להם, פיץ להם. אז כן, היום אנחנו... אני אלה הכי פה. בוא לא לקלל. בוא נדבוש לי פה ילד. ילדה. ילד טומט. זה... מה תוריד את זה? ילד, תוריד את זה. מכוער, ילד. מה טוב בנים? זה בסדר. מה טוב זה בנים? הדבר הכי... לא יודע, כאילו עדכון זה בסדר. מה טוב בנים? לא. רגע. זה לסרטון ביוטיוב, מה אתה חושב על העדכון? מה אתה חושב על העדכון? תקשיבו, עדיף לא לצחוק על הומואים. העדכון טוב או גרוע מדי? אתה רוצה לחמר... גו. אתה עושה גו. אוקיי. אם אתה לא אוהבים מה זה מגניב? פשוט יפרשו מגורילות. אתם הבעיה. אני רואה. לא. גם עופר חייט. יואו! בוא נעשה את המתחברות. אין לנו צוות חברות. טוב. בוא נעשה סרט. שלום. שלושתכם הרי. ילד, תוריד את זה. לא. אתה יודע שמה זה הדגל הזה. אני יודע מה זה. אז למה אתה אומר? תגיד מה הדבר הכי גרוע פה? חבר'ה, זה הדבר הכי טוב פה. זה הדבר הכי טוב. מה אתה חושב על העדכון? זה ליוטיוב, מה אתה חושב על העדכון? זה ליוטיוב, מה אתה חושב על העדכון? מה אתה חושב על העדכון, ילד? מה אתה חושב על העדכון? זה ליוטיוב. כן, זה ליוטיוב. זה, השם פה זה היה השם של ערוץ יוטיוב שלי. אבל איך יש לך את זה? מה זה? מה לעשות? רגע, תביא יד. גרוף, ככה. כאן. צוות חברות. היי אחד פה רגע. תן לי שנייה. מה זה? יואו. בוא רגע, בוא. אתה יודע כמה שנים יש לי? אני יכול לקנות אותו עוד מעט, כי הוא שמן ומצליח. אני יכול גם לקנות את הדוברים. רגע, תעביר לי את הזמן את חברות. אני ארטיב אותו. לא איתך. מה קורה פה? נראה לי קצת ריצקתי אותו. מה זה? אוקיי. רגע, בוא תביא את היד, אנחנו עושים את המתחברות. הנה, אצלנו יש לך חבורה. מה זה? כמה חברות. איך עשית את זה? תסתכל. אם אתה רוצה להוריד את זה... סתם. נותן לגרוף, למישהו שאתה אוהב. אומייגאד. לא יודע, זה עדכון סביר. אומייגאד. יש עוד דברים חדשים חוץ לא. אמרו לי שיש משהו במאונטן. נכון, לא בדקתי גם. אמרו לי שיש מאונטן. אומייגאד. אחי. מה אני רואה? אחי, זה לערוץ יוטיוב. מה אתה חושב? אני רק עכשיו נכנסתי למקום הזה ווואי. מה אני רואה פה? וואו. מה אני רואה? למה אני לא מחליט? אחי, יש כאן פיין מגליץ'. אחי, פה במים מיקרופון. אני אוהב את גורילטאג. מה זה? לנתלך לישון יחד. מה זה? וואו, אחי, זה אחד המגניבים, what the fuck? לא רוצה. רגע, מה זה? גם אני לא. אוקיי, אוקיי, דירוג על הקוסמטיק זה גרוע,
אוקיי? אבל על כל המפות זה פשוט W. נראה לי 8 מתוך 10. מה אתם חושבים? תרשמו בתגובות. אני אומר, יש כאן למעלה. רגע, אבל איך עושים צמיד חברות? איך משיגים בכלל צמיד חברות? יו. הרגע גיליתי על זה ילד, איזה מגניב זה. אבל זה קצת... את מה? זה פול גייס כאילו, זה פול גייס. יש, זה פול גייס. זה פול גייס, נכון. יש בזה פעמון כזה, אתה יודע מה? יש בזה פעמון. לא, נפסקתי פול גייס. מה כן? אחי, מה זה? יואו, זה אדיר. יואו. אחי, זה יכול להיות אחד הג'וקים המטורפים, מסתכל? אחי, אפשר פשוט כאילו לקפוץ, זה יכול להיות ג'וק. יואו, אחי, ראית? וואט הבאק. רגע, חנו מגניבים. רגע, מה זה פה? מה, אחי, אפשר פשוט לדלג מפה. אומייגאד, הצלחתי. לא. רגע, אחי, מה אני עושה להצליח לתוך הבור? לא. רגע, אני רוצה להצליח. קבל, אחי, אני מצליח מפה עד לתוך החור, קבל? אוקיי, תנסה בשביל לקפוץ. בוינג. לא. בואי, יש! נו, זה לא נגעתי. טוב, בוינג! יש! לא. שלום. I'm winner! אחי, הצלחתי. לא! אחי, מה אני רואה? רק עכשיו נכנסתי. ילי, מה יש לי דבר צמיד חברות משחק הזה? באמת? איך עושים את זה? אני רואה יודעים את זה, אני לא יודע איך עושים. בוא, אני אראה לך. בוא. אחי, למה את שוסריצה? כמה ילדים יכולים לעשות את זה? הסרטון הזה קצת יותר מדי חמוד, אבל זה שווה את זה. תקשו על המפות. טוב, ביי חבר'ה. תתקנו זה טוב ולא טוב. הקוסמטיקס הכי 2 מתוך 10. 8, 9 מתוך 10 אחי. זה כאילו כיף, אתם פשוט שחקים עם חברים תחרות כמו פול גייט ודברים כאלה. וזה מטורף. הנה, אתם יכולים לשחק עם חברים שלהם. וזה, אוקיי. שאלו שרבה בום. בום, משחקים עם חברים שלכם. יש עוד מקום זה הקייט. עוד מקום. מה זה? יואו. אחי, שמעתי משהו בקלאוד. הלו, זיזי. תעשה בו. כן, אחי, נכנסים ביחד. נשבע לך בחיים לא ראיתי. זה אחד לא ראיתי. רגע, אני לא שיש משהו. Why did we do that? לא. טוב, בקיצור הבנתם. זיזי, מה קורה? אז חבר'ה, מה אני אגיד? יואו, ראיתם את זה מגניב. לא טוב, ראיתי כלום. זוכר אותי? טוב, ביי. אחי, מה אני רואה?